זה לא חלק מהנושא הקבוע שלנו. לא חלק מהנושא. לא. שיעור שעומד בפני עצמו לעניין בנושא ראש השנה. בסדר? קו ראש השנה. לעשות היום זה איזושהי התבוננות בעניינו של ראש השנה מתוך מה שמופיע בדברי חז"ל, שכמובן בתורה עצמה, איך קוראים לראש השנה בתורה, זאת אומרת איך ראש השנה הוא מסומן בתורה? מה התאריך של ראש השנה מהתורה? מה? א' וכמה? לא, מה התאריך של ראש השנה? של ראש השנה שלנו, מה התאריך שלו בתורה? הראשון לחודש השביעי. נכון? בעצם לא כתוב כמעט, זה דבר מעניין. כן? לא כתוב בשום מקום בתורה, בצורה מפורשת, שראש השנה הוא ראש השנה. האופן שבו לומדים את ה... את הנושא הזה שזה ראש השנה, ושמה שכתוב, שהחג הזה שהוא מוזכר, או היום הזה, שעליו כתוב בראשון בחודש השביעי, שהוא גם נקרא את ראש שנה, זה עצמו דבר, זה לימוד מאוד עקיף ומעניין, דבר שראוי להתבונן בו בפני עצמו. אבל בסופו של דבר, כן, חז"ל, גם זה דבר שמופיע במחלוקת, כמחלוקת בגמרא במסכת ראש שנה, סביב עניינו של היום הזה, יש מחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, מתי נברא העולם. וזה גם מחלוקת מאוד מעניינת, שיש הרבה גם כן מה להעמיק בה. מאיפה בדיוק המחלוקת הזאת נובעת? האם המחלוקת הזאת זה מחלוקת בעובדות ההיסטוריות, או שיש משהו יותר עמוק שעומד מאחורי המחלוקת הזאת? בכל אופן, דעת רבי אליעזר זה שבתשרי נברא העולם, ודעת רבי יהושע... מה? שם באמת מופיע תשרי. לא כתוב א' בתשרי, אבל... באופן פשוט זה הכוונה, כן? דעת רבי אליעזר זה שבתשרי נברא העולם. באופן פשוט הכוונה היא א' בתשרי, אבל זה אומר לי שכשמופיע בגמרא המחלוקת לא כתוב במפורש שהמילה הזאת א' בתשרי כתוב, אבל ככה כולם מבינים, זה גם הגמרא מבינה ככה, כמו שתכף נראה. ודעת רבי יהושע היא שב... ניסן נברא העולם. אנחנו בתפילה שלנו ככה גם מתייחסים, ככה אנחנו מתייחסים ליום הזה, ככה מביאים, שהגמרא מציינת גם את העובדה הזאת. יש כמה ביטויים שאנחנו אומרים בתפילה שלנו בראש השנה שמבטאים את זה ש היום הזה שאנחנו נמצאים בו, יום ראש השנה, הכוונה היא זה היום שבו נברא העולם. מישהו זוכר איזה ביטויים מהתפילה? כן, נכון. היום הראת עולם. או כמו שכאן הבאנו בכותרת של הדברים, זה גם משפט של הכוח מהתפילה, מתפילת ראש השנה. זה היום, זה היום הכוונה, כשאנחנו אומרים את זה בתפילה בראש השנה. זה היום. מה? בוקר חיים באלול. טוב, אז יש, נכון, נכון. אז הכוונה היה בריאת האדם. כן, ככה הרן בראש שנה, ככה הרן רוצה להגיד במסכת ראש שנה. אני לא נכנס עכשיו כרגע לכל הסוגיה הזאת של איך זה מסתדר עם כל הסוגיה של ששת ימי בראשית וכולי, אבל ככה אנחנו אומרים ביום ראש השנה. ככה אנחנו אומרים ביום ראש השנה. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ביום ראשון. זאת אומרת שהיום הזה, היום הזה שאנחנו עומדים בו, יום ראש השנה,
אנחנו מוצאים צורך לציין את העובדה, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד מהותי לעניינו של יום. ההבנה שהיום הזה אנחנו מציינים בו את יום יום הלידה של העולם, יום בריאת העולם. ובעצם רציתי שנעשה היום זה שננסה קצת להעמיק במשמעות הרעיונית של הדבר הזה. מה בעצם זה אומר? מה ההשלכה? מה המשמעות של העובדה הזאת, שהעובדה שאנחנו עומדים ביום ראש השנה, ושהיום הזה הוא יום בריאת העולם. ראו אותה, מה ידעים לך? אני אומר שהכל נהיה לנו. כן, אנחנו יודעים. זה בעצם הנקודה המרכזית שאני רוצה לדבר עליה. מה בעצם עומד מאחורי האמונה שלנו שאנחנו מאמינים שהעולם נברא? וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, שהרבה פעמים אנחנו מתייחסים למשל האינפורמציה, כן, שהתורה נותנת לנו בתחילת ספר בראשית, במובן נגיד היותר מדעי, כן, שהתורה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כן, כל התיאורים של הפסוקים בפרשת בראשית שמדברים על תהליך בריאת העולם, ואנחנו מתייחסים לזה בהיבט נגיד המדעי, לעומת תפיסות אחרות, לעומת שיטות אחרות. אבל באמת זה דבר מאוד מאוד חשוב לדעת וגם להתייחס לתורה באופן כזה. התורה זה לא ספר מדע. התורה זה לא ספר מדע. יכול להיות שיש גם איזשהם ידיעות מדעיות שאפשר ללמוד מהתורה, אבל ביסודה התורה זה לא ספר מדע. התורה היא ספר של מהות. לא ספר שבא לתת לנו אינפורמציה פיזית, טכנית על העולם. כן? אלא התורה היא באה להפגיש אותנו עם המהות של החיים. לא עם הנתונים היבשים, כן? לא עם הנתונים היבשים חסרי המשמעות, או שאנחנו גם יכולים ללמוד אותם מעצמנו. התורה גם לא באה לחסוך לנו מאמץ מדעי, אלא התורה באה להודיע לנו יסודות שהם עקרוניים, שהם קשורים לצורך שלנו להבין יותר לעומק את החיים, לבנות את החיים שלנו בצורה יותר נכונה, לבנות את היסודות האמוניים והמוסריים שלנו. ובאמת, כשהתורה אומרת לנו שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כי התורה מדברת איתנו על הבריאה, מעשה הבריאה, העובדה שהעולם הזה הוא נברא על ידי השם, כן? העולם הזה הוא עולם נברא. הרבה מעבר למשמעות המדעית של הדבר הזה. באמת, אפילו הייתי מוסיף, זה גם כן הרב קוק כותב באיגרת באיזה מקום, שזה בכלל לא סותר את היהדות או את מה שכתוב בתורה, היכולת להסכים לכל מיני תיאוריות מדעיות, כמו דברים שמצויים בתורת ההתפתחות וכל מיני כיוונים מדעיים אחרים. כי באמת זה לא עיקר מה שמי שקורא את התורה כנתונים מדעיים, זה באמת לא עיקר מה שהתורה רוצה להגיד לנו בפסוקי בראשית. כשהתורה אומרת לנו, כן, היא אומרת לנו משהו מאוד מאוד עקרוני, היא אומרת לנו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כלומר היא אומרת לנו יסוד, היא אומרת שהעולם הזה הוא נברא. העולם הזה הוא נברא יש מאין. כן? כמו שגם כתוב פה פסוק שהבאנו כאן, כן? בטרם אלוהים יולדו, בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל ומעולם ועד עולם אתה אל. כן? הקדוש ברוך הוא המקור האלוקי, כן? לעומת תפיסת העולם, או כל מיני תפיסות עולם אחרות,
שמדברות על חומר קדום או כל מיני תהליכים פיזיקליים שהתרחשו במציאות בצורה של כל מיני אפילו אקראיות של כל מיני תהליכים כימיים, פיזיקליים ביקום. אז אנחנו מדברים, כן, התורה באופן עקרוני היא מדברת על כך שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ולתפיסת העולם הזאת אני רוצה להסביר שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה מה שאני רוצה להסביר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הרבה מעבר למה שזה ידיעה מדעית, זאת תפיסת עולם. שכל השקפת העולם שלנו, כל ההסתכלות שלנו על החיים, כל ההבנה שלנו של מה אנחנו עושים בעולם, של משמעות העולם, של משמעות החיים, היא בעצם נגזרת מהידיעה היסודית הזאת. בעצם המשמעות היותר גדולה של הידיעה הזאת, של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זו ההבנה שבעצם העולם הזה הוא קיים בגלל סיבה. יש סיבה לזה שהעולם הזה קיים. לעולם הזה יש סיבה, יש ייעוד, יש תכלית. העולם הזה הוא לא קיים בצורה מקרית. מקרה, אין לו ייעוד, אין לו תכלית. סתם איזשהו גלגול אקראי, חסר מכוון, חסר יעד, חסר תכלית. ודאי שאין מה לדבר על משמעות, על ערך, על חובה, על תוכן מחייב. כשאנחנו מדברים על עולם נברא, המשמעות, כן, המשמעות הערכית שתמונה באמונה הזאת, כן, היא מאוד מאוד יסודית, היא מאוד מאוד משמעותית, מאוד מאוד מהותית. והיא, כשאתה מבין שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אתה מבין שהעולם הזה הוא נברא לשם מטרה מאוד מאוד גדולה. יש ייעוד לעולם הזה, יש מטרה. הדבר הזה הוא נוגע לכל נקודה בחיים שלנו. ואני רוצה לקרוא פה משהו, שאיזה פסקה מתוך סידור עולת ראייה. סידור עולת ראייה, כן, זה הסידור של הרב קוק, שהוא כתב פירושים על התפילה. ואני רוצה לקרוא כאן משהו שהוא נקרא כאן ביחד, שהוא מוזכר כאן ביחס לאדם הפרטי, אבל בעצם הדבר הזה אנחנו נשליך אותו ממילא על הצורה הרבה יותר רחבה, בעצם על המציאות בכללותה. כתוב כאן, אנחנו אומרים ביום כיפור, בוידוי של יום כיפור, אנחנו אומרים כך. אנחנו אומרים, אלוקיי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. בסדר? אנחנו אומרים את זה כבידוי. בואו ננסה להסביר בעצמנו את מה שכתוב פה. מה זאת אומרת, אלוקיי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. מה הפשט, רבותיי? אוקיי, אז מה הכוונה עד שלא נוצרתי אני כדאי? מה? יפה. אלוקיי, עד שלא נוצרתי אני כדאי. זאת אומרת, זה שאני לא באתי לעולם לפני שבאתי לעולם, זה לא סתם, לא מקרה, זה לא איזשהו כאילו מקרה, לא נפלתי למציאות. עד שלא נוצרתי, כל אותם דורות, מאדם הראשון, כן? ועד היום שבו באתי לעולם, כן? זה שלא באתי לעולם, למה לא באתי לעולם? לא סתם במקרה, כי במקרה לא יצא, כן? אלא עד שלא נוצרתי, איני כדאי. אם לא באתי לעולם, כן? כי לא הייתי נצרך בעולם. כי כנראה הייעוד שלי, התכלית שלי, המשמעות של החיים שלי, היא עוד לא נצרכה במציאות. זה לא סתם, זה שבאתי לעולם, כן?
זה שבאתי לעולם, ממילא, בסדר? אלוקיי, עד שלא נוצרתי אני כדאי. זה עצמו אמירה מאוד מאוד חשובה. מה המשפט החיובי שיוצא מתוך זה? ועכשיו שנוצרתי, מה היה צריך להיות ההמשך? מה היה צריך להיות ההמשך? מה זה אומר? אם עכשיו נוצרתי, מה זה אומר? מה? כלומר, כנראה, אם עכשיו נוצרתי, כנראה שיש סיבה. כנראה שעכשיו באתי לעולם, אם באתי לעולם עכשיו, כנראה יש איזשהו ייעוד מאוד מאוד חשוב, שעד עכשיו הוא לא היה כדאי, ועכשיו, מאז שנוצרתי, כן? הייעוד הזה הוא צריך ללכת להתמלות. בשביל לא נשגרתי למציאות, בשביל זה באתי לעולם, לא באתי לעולם סתם. כן? כמו שאנחנו אומרים בתפילה, על נשמותינו הפקודות לך, יש פקודות זה בלשון תפקיד. כן? על נשמותינו הפקודות לך, אדם צריך לדעת את התפקיד שלשמו, כן? הנשמה שלו הופיע לעולם. לכן, עכשיו שנוצרתי, אבל אנחנו אומרים בלשון של וידוי, ובעצם אם נוצרתי, אז בעצם ודאי שמן הסתם הגעתי לעולם כדי למלא ייעוד מאוד מאוד חשוב. אבל אנחנו אומרים ביום כיפור, באופן של וידוי, ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. כלומר, כן, וכשאני בעצם חי את החיים שלי בצורה שטחית, בצורה שבעצם אני לא לוקח אחריות על החיים שלי, אני לא חי באמת את החיים שלי מתוך התבוננות שבעצם שואלת את עצמה, לשם מה אני קיים, ומה הייעוד שלי בעולם, מה התכלית של מה אני קיים במציאות, כן? עכשיו שנוצרתי, מבחינתך, כן? כאילו לא נוצרתי. זאת אומרת, מבחינת, בסופו של דבר, כאילו באתי בשביל משהו. אבל אם אני לא הוצאתי אותו לפועל, אז מבחינת הבחירה שלי, כאילו לא נוצרתי. זה אנחנו אומרים בצורה מאוד מאוד נוקבת, בצורה מאוד מאוד חריפה, בצורה של וידוי. בסדר, עכשיו בואו נקרא את זה בפנים. אלוקיי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. אומר פה הרב קוק ככה. לפני שנוצרתי, כל אותו הזמן הבלתי מוגבל שמעולם עד שנוצרתי, בסדר, כלומר, מאז ומעולם, זה שעברו בהיסטוריה כבר אלפי שנות היסטוריה, ואני לא באתי לעולם עד הדור הזה, עד התקופה הזאת, עד המציאות הזאת, כן? ודאי לא היה דבר בעולם שהיה צריך לי. לא הייתי נצרך במציאות, לא סתם לא באתי לעולם, זה לא מקרה. כי אם הייתי חסר בשביל איזו תכלית והשלמה, אם היה איזשהו ייעוד שהייתי אמור למלות אותו, אם היה איזושהי השלמה, איזושהי נקודה, איזושהי מטרה בחיים, שלמענה הייתי נצרך, כן? הייתי נוצר, ודאי שהייתי נוצר. הייתי נוצר. וכיוון שלא נוצרתי עד אותו זמן, הוא עוד סימן, זה הוכחה, כן, הוא עוד, שלא הייתי כדאי עד אז להיברות, ולא היה בי צורך, כי אם לעת כזאת שנבראתי, מפני שהגיעה השעה שאני צריך למלא איזה דבר להשלמת המציאות. ולכן באתי לעולם. ואילו הייתי מייחד, פה, אבל עכשיו זה תלוי בנו. אז זה תלוי בנו. זה תלוי בך. פה השאלה היא, מה אתה עושה עם זה? כי האדם יש לו בחירה חופשית. והשאלה היא, האם האדם יחיה על פי התכלית שלו? האם הוא בכלל שם לב לדבר הזה? האם הוא בכלל משקיע בזה? האם הוא מתאמץ על זה? האם הוא חותר לזה? כן? האם הוא חותר לזה? האם הוא מבקש את זה? כן? ואנחנו אומרים בלשון של וידוי, ואילו הייתי מייחד מעשיי אל תכלית בריאתי, הנני עכשיו, כדאי. כלומר, באמת היה באמת ערך משמעותי לחיים שלי.
חי באמת אני חי, או שאני כאילו תוכן, אני תוכן מים בחיים. יכול להיות שבכלל יש מצב שיכול להיות שאתה חי, אבל אתה בעצם, אתה לא חי, אתה חי בצורה מזויפת, אתה חי. חז"ל אומרים שרשעים בחייהם קוראים מתים. מה זאת אומרת? בזמן רשעים בחייהם קוראים מתים. הבן אדם, הוא חי כמו כולם, מסתכל, הוא הולך, הוא זז ממקום למקום, הוא אוכל, הוא שותה, הוא ישן, הוא פועל כל מיני פעולות. לא, אומר חז"ל, רשעים בחייהם קוראים מתים. הוא, נכון, זה נכון שהוא מתנועע, אבל בעצם הוא לא חי. הוא לא חי, זה לא חיים. כי הוא לא אדם שלא מוציא אל הפועל, כן, את התכלית שלו, שלא חי נכון, שלא חי על פי האמת, על פי האמת האנושית, על פי האמת שלו, כן? הוא בעצם, זה שהוא זז, זה בעצם לא מה שמגדיר את החיים שלו באופן אמיתי, באופן מקורי. כן? רשעים בחייהם קוראים מתים. יכול להיות מצב שאתה חי המון המון שנים, אבל אתה בעצם לא חי, אתה בעצם לא מוציא לפועל את הייעוד שלך. אתה לא מוציא לפועל את המגמה שלמענה בכלל החיים שלך באו לעולם. זה כמובן דבר מאוד חריף, מאוד חמור. מאוד, במובן החיובי, זה דבר מאוד תובעני. מאוד תובעני. כן. אם אני, גם אם בן אדם שואף לתכלית שלו, כל בן אדם עלי שואף לתכלית. אוקיי. כל עוד לא הגעתי לתכלית. מה אמרת שכל בן אדם שואף? מי אמר? שהבן אדם... זה לא ברור. לא כל בן אדם הרי יודע את התכלית שלו. כן, אבל לא כל אחד בכלל חושב על זה. לא כל אחד בכלל זה מטריד אותו. לא כל אחד זה מטריד אותו. לא כל אחד זה בכלל נמצא אצלו בתודעה המוסרית שלו. אתה מבין שזה מה שנדרש ממנו, ושכל הזמן, כל החיים שלו, הוא בעצם עומד מול השאלה הזאת. זה שאלת חיים. אני תמיד אומר, השאלה הזאת זה שאלת חיים או מוות. למה זה שאלת חיים או מוות? כי כמו שאמרנו עכשיו, זה רשעים בחיים קוראים מתים. קוראים מתים, אתה זה שאלה האם אתה תחיה או לא תחיה. אז אפילו בן אדם ששואף לדבר זה בן אדם אחד. לא. בן אדם שמתחיל להניע נכון. את הבעיה. קודם כל, השאיפה עצמה, זה היסוד הכי חשוב. שבכלל זה נמצא אצלך קודם כל, תאר לזה. תאר לזה, אתה פתוח לזה. אתה מבין שפה אתה, זה שייך לעבודה שלך, שיש פה משהו שאתה צריך להתאמץ עליו. יש פה משהו שמאוד מאוד יסודי בחיים שלך, שאתה צריך הרבה מאוד לחקור עליו, להתבונן בו, לשאוף אליו ולמצות אותו. זה עצמו, אם ברגע שהגעת לתובנה הזאת, ולא רק, כאילו, זה לא רק כאילו אתה יודע את זה, אבל אתה גם עכשיו חי לאור זה ואתה שואף לזה, זה עצמו דבר מאוד מאוד גדול. יש גם סיכוי שתגיע לתוצאות. כן? כן. איך זה שכולם אומרים בתפילה הזאת? כי אין צדיק בארץ הזה יעשה טוב ולא יחטא. נכון שזה דבר מאוד קשה. זאת אומרת, כנראה שהתכלית של החיים האנושיים היא באמת תכלית מאוד מאוד, תכלית מאוד תובנית. היא לא תכלית פשוטה. אבל מה שאומרים פה זה לא שמפספס. זה פשוט יצאתי כאילו לא נוצרתי. יש אנשים שחיים שלהם חיים. הכוונה היא תמיד אנחנו צריכים להיות אנחנו תמיד נדרשים לענווה. תמיד, תמיד יש לנו מה... גם המטרה שלנו בחיים היא כל הזמן צריכה דינמיקה, צריכה כל הזמן תביעה לעוד שלמות, כן? זה שאתה הגעת לאיזושהי נקודה מסוימת בחיים, באמת עדיין לא מילאת את התיעוד שלך. זה בעצם משהו שכל החיים שלך צריך ללוות אותך, וכל הזמן בעצם אתה צריך לתבוע מעצמך עוד ועוד, להשתלם ועוד עוד מאוד להתפתח, ואף פעם לא לחשוב שאתה הגעת אל המנוחה ולנחלה. כי באמת התכלית של האדם בחיים, זה באמת תכלית שכל הזמן הוא צריך לראות, כתוב שהאדם צריך כל חיים שלו לראות את עצמו חייב, לראות את עצמו בעצם שהוא עדיין חסר, ודווקא בזה, יש סיכוי, אם הוא יראה את זה ככה, יש סיכוי טוב שיותר ויותר הוא כן ימלא את הייעוד שלו. כן? הרב שאומר שאדם יצטרך לדעות שחסרון כדי לגדול אותו. זה לא תכונה לחיים של עצר, זה לא... לא, אני חושב ההפך. אני חושב שההפך, מי שחי ככה, הוא... הידיעה הזאת לא משאירה אותך רק כאילו בצער, אלא היא כל הזמן דורשת ממך. היא כל הזמן מחייבת אותך, היא כל הזמן... אתה גיבור, אתה גם... אתה לא עומד פסיבי מול השאלה הזאת. השאלה הזאת ממריצה אותך. השאלה הזאת היא גורמת לכך שבסופו של דבר אתה...
אתה מוצא יותר ויותר את התוכן שלך בחיים, וזה ממלא את החיים שלך אושר ותוכן ומשמעות, כל הזמן ההפך. כתוצאה מהשאלה הזאת, זה מדרבן אותך כל הזמן לבנות חיים יותר שלמים. ואתה, זה לא שאתה, נכון, כל מדרגה שאתה מגיע בה, אתה שמח בה, אתה שמח בחלקך. אבל מילא, זה לא נכון, זה חיים אמיתיים, זה חיים שיש בהם כל הזמן גם, כל מדרגה היא גם בסופו של דבר מכשירה אותך למדרגה יותר, יותר מתקדמת, יותר מעולה, יותר, יותר איכותית ממה שאתה נמצא בה. אבל מצד שני, צריך לדעת שכל התקדמות כזאת היא גם בסופו של דבר ממלאה אותך, היא מזיזה אותך המון, והיא הופכת את החיים שלך לחיים הרבה יותר שלמים, הרבה יותר אמיתיים. וכל הזמן הפך, אתה מרגיש שאתה, שאתה חי יותר, שאתה חי בצורה יותר, יותר שלמה, יותר אמיתית, ויש לך השלמה פנימית יותר גדולה עם, עם הצורה שבה אתה חי. אבל, אבל השאלה היא באמת, האם, כמו שתכף נראה, זה בעצם, אני רוצה לקרוא פה עוד משהו, זה בעצם מה שאומר, אני הבאתי פה שני מקורות, זה כתוב בעוד הרבה מקומות, שנייה אחת, זה, הבאתי פה שני דברים, שני מקורות, מ, גם, משמונה, גם משמונה פרקים לרמב״ם, סליחה, לא משמונה פרקים, מהקדמות הרמב״ם למשנה, מהקדמת הרמב״ם למשנה, ומספר מסילת ישרים. גם בהקדמות הרמב״ם למשנה, כן, הרמב״ם כותב את היסוד הזה, והדברים הכי חשובים, זה בעצם קשור, כמו שאמרנו, לתפיסה, אומר, אומר הרמב״ם, כן, זה גם כן קשור מה שאמרנו לאמונה, זה בעצם הפילוסופיה של אמונת הבריאה. כל זה קשור לאמונת הבריאה. אלוקיי עד שלא נוצרתי, זה קשור לכל ההבנה של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כן? האדם שתופס שכל החיים זה איזשהו גלגל אקראי של מקריות, אז באמת זה שולל את כל המובן של הייעוד, של התוכן, של המשמעות. זה לא רק עניין מדעי, זה עניין, יש משהו פה מוסרי, מהותי שעומד מאחוריה, מאחורי השאלה הזאת. כן? לכן לא סתם התורה היא כל כך מדגישה את החשיבות של האמונה, אמונת הבריאה. לכן למשל שבת, יום השבת, כל כולו יום השבת זה זכר למעשה בראשית. התורה רוצה שבזיכרון הקולקטיבי שלנו, בזיכרון ההיסטורי הקבוע שלנו, הנקודה הזאת של מעשה בראשית, שהעולם הזה הוא עולם נברא, זה יהיה דבר אצלנו בעם ישראל, שזה יהיה חקוק בנפש שלנו, בנפש הקבועה שלנו, שכל הזמן אנחנו כל שבוע, כל מעגל כזה. זה שאנחנו כל החיים שלנו סופרים את, את ימי השבוע, וכל סוף שבוע יש לנו שבת, כל זה זה זכר למעשה בראשית. כל זה, זה, זה הכל בא כדי להטמיע בקרבנו, בכל מלוא החיים שלנו, את אותה אמונה, כן, ש, שיש לה השלכות כל כך גדולות וחשובות, אמונת בריאת העולם. אומר הרמב״ם, דה. ידיעה מאוד מאוד, שים לב, דע זה כמו שים לב, תתבונן, יש פה איזושהי ידיעה, אני אגיד לך עכשיו ידיעה מאוד מאוד מהותית, מאוד מאוד עקרונית. אומר הרמב״ם, דע, כי הקדמונים חקרו חקירה נפלאה, כאשר היה להם מן החוכמה וטוב המחשבה. הם הגיעו לאחד באמת ההשגות היותר חשובות שלהם, והתאמת אצלם, הם הגיעו למסקנה היסודית הזאת. והתאמת אצלם שכל דבר נמצא, כל דבר במציאות, יש לו בהכרח תכלית אשר בשבילה הייתה מציאותו. כי אין שום דבר שנמצא לבטלה. לכל דבר בעולם יש תכלית. כל נקודה בחיים. אין שום דבר שקיים, אין שום דבר שקיים לבטלה. אין שום דבר שקיים במציאות בלי תכלית. עכשיו, בשאר הנבראים, בשאר מדרגות הבריאה, חוץ מהחיים האנושיים, אז זה לא בעיה. למה? כי אין בחירה. במקום שאין בחירה, אז גם אין שאלה אם הנברא הוא ימלא את הייעוד שלו, הוא לא ימלא את הייעוד שלו. למה? כי כשאין בחירה, אז הייעוד והתכלית הוא מוכרח. אין בו שאלה. אבל בחיים האנושיים, שלהם ניתנו בחירה, כלומר, האדם בעצם יש אין ספור אפשרויות איך האדם יוציא אל הפועל בחיים שלו על ידי הבחירה החופשית שלו, על ידי הכרה והבחירה החופשית שלו את צביון החיים שלו. האחריות הזאת לבנות חיים נכונים, לבנות חיים שהם באמת יהיו מותאמים לייעוד שלך, לתכלית שלך בחיים,
זה תלוי בך, אין הדבר תלוי אלא בך. ולכן אומר הרמח"ל במסילת ישרים, שזה בעצם היסוד לכל העבודה, לכל עבודת השם. אומר הרמח"ל במסילת ישרים, בביאור כלל חובת האדם בעולמו, אומר הרמח"ל כך, דברים ידועים, אבל זה עכשיו המשמעות העמוקה שלהם, כן? אומר הרמח"ל, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. איך אנחנו אומרים בתפילה בבוקר? למען לא ניגע לריק, שלא נראה ללד לבעלה. יש מצב, יכול להיות שאתה ניגע לריק, יש יגיעה לריק. למה אתה עמל? על מה אתה עמל? על מה אתה עובד? למה אתה חי? שיתברר. קודם כל, מה זה שיתברר? יתברר זה קודם כל בהכרה, בשכל, להתבונן בזה, להבין את זה, לחקור בזה. שיתברר. אחר כך, והתאמת. התאמת הכוונה איזה... לא מספיק שפעם אחת הבנת את זה. זה אתה צריך, זה משהו פה, זה ידיעה גדולה מאוד. שאתה צריך להפנים אותך, שהאישיות שלך היא תהיה מלאה מזה. זה הופך להיות אמת פנימית מאוד מאוד גדולה בנפש שלך. שיתברר והתאמת אצל האדם. מה חובתו בעולמו? זה חובה. זה החובה שלך. כן, יש לך ייעוד מסוים, הוא חובתך. מה חובתי ועשנה? מה החובה שלי? למה אני מיועד? מה מגמתי? מה חובתו בעולמו? ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו? מבטו זה הכוונה, מה השאיפות שלך? והמגמה זה, המבט זה כאילו השאיפה הרוחנית, והמגמה זה כבר המגמה המעשית, כן? איך אתה בעצם מוציא את זה לפועל? איך אתה פועל למען זה? כן? ולמה צריך שישים מבטו מגמתו בכל אשר, כן? כי החיים שלך הם מלאים המון, אתה עושה המון המון דברים. האם אתה תחיה? האם אתה תיגע לריק? האם אתה תהיה בעצם כל ההגיעה שלך היא תהיה לריק? יכול להיות מצב כזה. רשעים, כמו שאמרנו, רשעים בחיים קוראים מתים, יכול להיות מצב שאתה מתאמץ ועמל ועושה המון המון דברים ופועל ושואב וכולי, אבל בסוף יתברר שאתה תוכל מים, שאתה בעצם, אתה בעצם בכלל לא בכיוון, אתה בכלל לא התאמצת אולי בכלל לכיוון, אתה אולי טועה בגדול, אתה צריך מלא, זה נושא מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד מרכזי. אני אומר, הדבר הזה, קודם כל זה יסוד חשוב בפני עצמו, כמו שאנחנו לומדים פה עכשיו, אבל בגדול, מה שאנחנו מדברים עליו כאן, שהוא נוגע לאדם הפרטי ולכל אדם ואדם, בעצם הוא גם קשור לכל, הוא קשור בעצם לכל העולם כולו. כן, אלוקיי עד שלא נוצרתי, זה ביחס אפילו לכל פרט שנוצר במציאות. לכל איזה נקודה בחיים שיצאה אל הפועל במהלך הדורות. אבל יש פה משהו עוד הרבה יותר רחב מזה. אנחנו גם מדברים על הבריאה כולה, על החיים כולם. כן? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז מילא אנחנו מבינים עכשיו שגם כשאנחנו מדברים על כלל המציאות, על המציאות כולה, הבריאה כולה בעצם זה היסוד היותר מהותי שלה. כן? שיש פה מציאות שהיא באה לעולם, שהיא כל כולה באה כדי להוציא אל הפועל ייעוד אלוקי. שהכל ברא לכבודו. יש פה תכלית מאוד מאוד עליונה. הבריאה הזאת שנוצרה יש מאין, היא לא הייתה, ואם היא נהייתה, זה אומר שיש לה ייעוד מאוד מאוד גדול. יש מגמה מאוד מאוד גדולה. יש מגמה אלוקית, יש צורך אלוקי, יש רצון אלוקי במציאות הזאת. וכי אנחנו כבני אדם שחיים בעולם, אז יש לנו קודם כל גם את ההסתכלות האישית על עצמנו. אבל כל אחד מאיתנו הוא חלק מהבריאה הזאת, הוא חלק מהעולם הזה, הוא חלק מהמציאות האנושית, הוא חלק מעם ישראל, הוא חלק מהחברה שלו, אתה גם נולדת בדור מסוים, נולדת במשפחה מסוימת, במקום מסוים. כל הדברים האלה הם שייכים לייעוד שלך, הם שייכים למשמעות של החיים שלך, הם שייכים לפשר הזה שלמענו אתה קיים, שהוא בעצם נותן לכל החיים שלך את המשמעות שלהם.
תני רגע. עכשיו, כשאנחנו נמצאים... טוב, אתם רוצים לשאול, בבקשה. מה זה? אומר לנושא יש מעין, הכוונה היא כן, שהיא לא הייתה, כן, אז יש מעין, הכוונה זה דבר מאוד עקרוני. לעומת התפיסות של חומר קדום, שבעצם העולם שלנו זה כמו, זה בעצם זה לא, אין פה בריאה בעצם, אלא יש פה איזשהו גלגול אקראי של כל מיני תהליכים לא מכוונים. יש מיש, כאילו, יש מיש, הכוונה בעצם זה תמיד היה, חומר קדום. חומר קדום זה בעצם בא להוציא מכלל התפיסה בעצם את זה שיש פה, יש בורא, יש סיבה. אתה מבין? זה הנקודה של יש מאין, הכוונה היא, זה לא היה? זה לא היה? כן, זה לא היה. וזה נברא. וזה נברא, ואם זה נברא, זה נברא למה וגמה. יש סיבה לזה. שיצרה את זה. מה? סלנו. מה אחת זה? תודה. אז רק רגע, אני אסכם את העניין. עכשיו, למה? כל זה הבאתי בשביל ראש השנה. ראש השנה, אני רוצה גם להסביר, למה ראש השנה זה יום הדין? זה עניין אחד. היום שבו נברא העולם, זה בעצם היום שבו כאילו העולם עומד מול הסיבת הבריאה, אתם מבינים? זה, אולי קצת יותר נבין על פי זה, מה בעצם זה היום הזה? היום, כשאתה עומד ביום בריאת העולם, היום הרת עולם, אתה בעצם ביום הזה, זה היום של אלוקי עד שלא נוצרתי, זה היום שכל העולם כולו, הוא כאילו עומד מול הצדק שלמענו הוא בא לעולם, שלמענו הוא נוצר. זה היום שאתה עומד מול סיבת המציאות, מול השורש של כל החיים העולמיים. ובעצם כאילו הבריאה היא נמדדת אל מול השורש שלה, אל מול הסיבה שלמענה היא קיימת. כן? לכן היום הזה הוא יום של דין. למה הוא יום של דין? הוא יום ש... מה זה הדין? הדין זה עומק הדין. מה זה עומק הדין? זה לא דין חיצוני. זה גוף הדין. הדין זה השאלה היא, זה לוקח את שלא נוצרתי אני כדאי. זה השאלה. איפה אתה נמצא? איפה העולם? איפה הנבראים? איפה העולם כולו נמצא אל מול הייעוד האלוקי שלו? אל מול המגמה הראשיתית. ראש השנה, הכוונה זה כמו שורש, זה השורש השנה. ראש זה השורש. ראש זה מלשון מקור. הראש זה המקור. איפה הבריאה הזאת נמצאת אל מול המקור שלה? אל מול השאלה המקורית שלה? ולכן היום הזה, הדין שיש ביום הזה, זה דין מאוד מאוד נוקב, מאוד מאוד, כן, מאוד מאוד תובעני, מאוד מאוד שבאמת הוא דורש מאיתנו דרישה מאוד מאוד גדולה, דרישה שיכולה, שיש בה גם המון המון, היא לא באה להקטין אותנו, אלא היא באה לרומם אותנו, היא באה לעזור לנו, היא באה להעמיד אותנו אל מול האמת, ומתוך מה שיש לנו כוחות כאלה, שאנחנו מסוגלים באמת להוציא אל הפועל את החיים שלנו, ולהתחיל לבנות את החיים שלנו בצורה יותר מקורית, יותר שורשית, יותר אמיתית, יותר נכונה. זה המפגש שלנו עם היום הזה. כל שנה כשאנחנו נפגשים עם המציאות הזאת, אז שוב פעם אנחנו נעמדים בצורה גדולה מול האמת הזאת, ומלא היום הזה, שאנחנו חווים אותו נכון, אנחנו באמת מתמלאים ממנו, ואנחנו סופגים את מה שיש לו לומר, ומתמלאים מקדושתו של היום הזה, אז אין ספק שגם ליום הזה יש כוח באמת להוליד אותנו מחדש ולהוציא מקרבנו כוחות ראשיתיים כאלה, כוחות ממש של מקוריות, כדי שבאמת כל האישיות שלנו אחרי היום הזה זה באמת אישיות שתתחדש כנשר נעורייכי. כלומר, היום הזה יש לו יום של רעננות ושל התחדשות מאוד מאוד גדולה של בניין כל שיעור הקומה של האישיות שלנו. אז שתהיה לכולם באמת שנה טובה, ושבאמת שמכוח היום הזה באמת נזכה להתחדשות גדולה לנו, כל בית ישראל, ברוך השם.